אלירז? בוא, אלירז, בוא לפה. מה קרה, אלי? מה זה הנרגילה? זה הנרגילה זה, וואלה, אישי, האח הגדול הביא לי מאכרם. את יודעת, לי ולאכרם יש חומוס? אני לא מאמינה. לי ולאכרם יש חומוס פול בבית, את יודעת? וואלה, אישי, כל יום עושים חומוס שמה. בוקר טוב, באנרגיות חיוביות, האח הגדול. בוקר טוב. קהל נכבד שלי, שאני מאמין בכם ואתם מאמינים בי. תסתכלו עליי, תסתכלו. השמש צורחת, מה יותר יפה מזה? מה יותר יפה? אתם יודעים למה אני מחכה? מחכה שאני מקום עשו לי ארוחה ברמה, נקודה. לירז, יהיה הטבח האישי שלי, פעמים מה הוא יהיה, פעמים מה? מה אני עושה ארוחה? 10 ביצים? אני אוכל 7 ארוחות ביום, 7. 10 ביצים, שיבולת שועל, בננה אחת ומים מינרליים. ואולי תפוס אחד, בקטנה. זה ארוחה ברמה שלי, פעמים מה, לירז, הטבח שלי, פעמים מה, עד הסוף, האח הגדול, עד הסוף, אני איתך. בוקר טוב באנרגיות חיוביות. פוטנה אומרת, וואלה אישי, אלירז! וואלה אישי, איפה? זה את האימון בוקר שלי, וואלה אישי אני אעשה, וואלה אישי. תומר אחי, תומר זה בשבילך, תומר, 3 מילים, לא, 2, לא, 3, כמו שהיינו ברומא, תומר. תגיד לי תומר אחי, אח גדול, תגיד לו את זה ממני. מה זה? זה הנרגילה של פוטנה, זה לא אקסייט, זה לא טוב, זה לא בריא. אני אקח את זה, אני אכפיל את זה לפוטנה. אני אשקר אותה, אני אעשה טרור, אני אשקר אותה. וואלה אישי, אלירז! אל תגיד לאף אחד, אלירז! אלי? וואלה אישי, איפה הנרגילה שהביא לי האח הגדול מאכרם? ארז לקח אותה. אז שמה זה ארז? ראש הבית חושב שהוא עושה הכל? אני הולכת לאח הגדול עכשיו. ארז, גש בבקשה לחדר של האח הגדול. ארז, נא לגשת לחדר של האח הגדול. אלירז, קרא בבקשה לארז לחדרו של האח הגדול. אלירז! ארז, קורא לך, האח הגדול קורא לך. מי? האח הגדול קורא לך. קורא? האח הגדול, אני בא! ארז, האח הגדול בחר להעניק לך ארוחה זוגית, לך ומיכל. לא מאמין. לך לצעוד ולספר לי מה היה. שו אח גדול, אתה עובד עליי. זה באמת? היא באמת פה? שו אח גדול, זה אקסייט. אח הגדול, עשית לי את זה. אתה לא מבין את ההקשה הזאת. כל כך קצר, אבל יש לי טעם טוב. זה באקסייט מסוים. כמה שיפה, יפציה. השיעוד שלה יוצאת ממנה, אבל ראיתי בעיניי שלה שהיא תקשה מאוד, אח גדול. היא מאמינה בי, ואני מאמין בה. וזה מה שחשוב, אח גדול. תודה רבה, אני איתך עד סוף, אח גדול. יש לי הערכה עצומה אליך, אח גדול, פעמים מה? אנחנו נמשיך לשחק במשחק, אח גדול, פעמים מה? ארז, אתה יודע שעברת על חוקי האח הגדול. מה אני עשיתי? לקחת את הנרגילה של פוטנה. האח הגדול רואה את זה בחומרה רבה. אח גדול, כמו שאני אמרתי תומי אחי, אני ראש הבית. אח גדול, אתה הבאת לי אחריות להיות ראש הבית, נכון אח גדול? תענה לי. אני ראש הבית ואני מחליט מה יהיה. אני לא רוצה שיהיה נרגילה בבית. זה לא אקסייט, אין בזה כלום. זה לא בריא, זה אין בריאות פה. אני רוצה שיאכלו שיבולת שועל, 10 ביצים, שיהיה להם שרירים אח גדול. אני ראש הבית, אני מחליט, והיא מה הגדול, עד הסוף. ארז, והמשימה שהוטלה עליכם לחקור 4 אנשים. את מי אתה בחרת לחקור? ככה הגדול, אני אמרתי ליוסף, אמרתי יוסף, אני רוצה לחקור את סע, יש לו משהו, הוא החתין, אני רוצה לחקור אותו, יש לו תשובות מעניינות, אני רוצה להיכנס אותו עד הסוף, הגדול, עד הסוף, אני לא אצביע לסע, אני לא אצביע לו, אתה תראה, ואני עומד בבינה שלי, עד הסוף אני אלך לסע, אני רוצה לחקור אותו, יש
לו משהו שהוא מסתיר, ולעתור אותו באמצע, האח גדול, לעתור אותו. ויהי מה אני אחור אותו עד הסוף, האח גדול. אני אמרתי איתו מאחי, אני אמרתי איתו מאחי, עד הסוף אני פה. עד הסוף, האח גדול, עד הסוף אני פה. ארז, תבחר לי מועמד או שני מועמדים להדחה השבוע. גואל! אני רוצה את גואל! למה הוא ספור, אני קראתי עליו, הוא לא אמיתי שהוא מדבר, הוא לא אמיתי! דוגמה הוא אמר לי, יוסף, מה אתה עושה יוגה? ואחרי הוא בא אליי ואמר לי, הוא לא אמיתי, האח הגדול, הוא לא אמיתי, אני לא רוצה חצי מאנשים כאלה, אני לא מוכן. גואל! זו הבחירה שלי, האח הגדול. תודה רבה, האח הגדול, אני אוהב אותך. ויהי מה? טוב.